This is our home, our first home. במהלך השנה הפעלנו, הדרכנו ויצרנו שלוש קבוצות FLL ג'וניור, שתי קבוצות FLL, קבוצת FTC וקבוצת FRC. קבוצת ה-FTC שלנו, מגידו להם זה 1-2-7-9-7, שהוקמה השנה, הגיעה למקום השישי בבית ולחצג, וקבוצת ה-FRC שלנו זכתה בפרס היצירתיות ועלתה לתחרות הארצית. במהלך השנה התנדבה, הפעילה והדריכה קבוצה אירועים רבים בפעילות פרסו שונות. תחרות ה-FL בחיפה התנדבנו לתור מתזמיני שיפוט, ובפסטיבל ה-FL ג'וניור התנדבנו והפעלנו תחנה שמסבירה על כל פעילויות פרס השונות. כמו כן, במהלך השנה צברה קבוצה קשרים לחברות מקבוצות אחרות, וארגנה ימי גיבוש לקבוצות מגידו לייס השונות. במהלך השנה צברנו גם ידע מקבוצות אחרות, ושיתפנו את הידע שלנו עם הקבוצות הללו. אנחנו קוראים לזה Learn and Teach. מגידו ליינס היא הקבוצה הרשמית של המועצה האזורית הבישראלית מגידו. כמו כן, חברי הקבוצה מגיעים מכל הקיבוצים והיישובים במועצה הזאת. פרסט זה לא רק טכנולוגיה. פרסט זה משפחה. אנחנו מגידו ליינס ונשמח לצאת את ישראל בפרסט גלובל.